תקועים שעות בבחירת סגנון למשחק. עזבו הכל, תשתמשו בשיטה הזאת. אהלן חברים, ברוכים הבאים לסרטון השני בסדרה. בסרטון הקודם דיברנו על שני מסלולים בתוך משחקים, מסלול הטכני ומסלול האמנותי. היום אנחנו מתקדמים במסלול האמנותי. אנחנו חותכים את כל ההקדמות וניגש ישר לעניין. אני הולך לדבר איתכם תכלס על אחת השיטות הפרקטיות שיש, גם למי שמחפש עבודה הראשונה שלו בתעשייה וגם למי שחולם להשיג קצת מימון למשחק האינדי שהוא בונה לגמרי לבד. תכינו לעצמכם כוס קפה כי אנחנו הולכים לפרק את זה לארבע צעדים פשוטים. הצעד הראשון הוא סופר חשוב לפני שאתם בכלל מתחייבים על מה לעבוד. קודם כל חוקרים את השוק, רוב האנשים עושים את זה הפוך, קודם כל נועלים על משהו ואחר כך מגלים שאין לזה קהל. אנחנו נעשה את זה נכון, קודם כל נראה מה באמת עובד עכשיו, והקטע, לפני שאנחנו מתחילים, יש כאלה שרוצים לסטים לרשימת ה-Best Sellers, זו טעות. הרשימה הזאת מלאה בסטודיו של טריפל איי עם תקציב ענק, זה לא אנחנו. אנחנו הולכים לסטים די.בי, זה רק אחד הכלים שאנחנו יכולים להיעזר בו, ויש שני מסלולים, תלוי איפה אתם עומדים כרגע. אם אתם עדיין מחפשים כיוון, יש מסלול אחד. אם כבר יש לכם רעיון ואתם יודעים בדיוק איזה סוג משחק, אז יש מסלול שני. במקום להסביר את זה במילים, בואו אני פשוט אראה לכם את זה על המסך. אז הכלי הראשון שאנחנו נעזר בו הוא נקרא SteamDB Info. אנחנו נכנסים, זה הדאטאבייס של Steam, זה כאילו הכתובת. ואנחנו הולכים לצ'ארטס, כן? ועכשיו מי שלא סגור על הסגנון משחק שהוא רוצה, הוא רוצה לראות מה מצליח ולבחור מה יותר בא לו לפתח, אז קודם כל עושים פה מיון על אינדי, זה חשוב. ואז זה כבר סידר לנו את זה לפי הרנק, כן? כמה שחקנים יש, כמות השחקנים שמשחקים במשחק, ולפי זה הוא ממיין. אז זה כמה שחקנים יש כרגע, זה כמה שחקנים יש ב-24, כמה המקסימום שהיה ב-24 שעות האחרונות, וזה כמה בכל הזמנים, אז כמה שחקנים היו. אנחנו רואים שזה, יש למשחק הזה פשוט כמות שחקנים פסיכית, כאילו, כן, והוא נחשב לאינדי, אבל למעשה זה לא ממש אינדי. רוב הסיכויים שזה אין-האוס של איזשהו סטודיו שנחשב שזה נחשב לאינדי, אבל זה לא. אנחנו הולכים לאמצע הזהב, בוא נגיד ככה, מחפשים משחקים בין 60 ל-80. כאילו זה, בוא נגיד ככה, אני ככה מחפש את המשחקים בצורה הזאת. אז פה אנחנו יכולים לראות המשחק הזה הוא זכה לפרסום מטורף בהתחלה, ואז הקהל איבד בו עניין, אבל עדיין יש לו כמות שחקנים נכבדת, אבל אני פחות מסתכל, כשזה ככה, כשזה כזה דרסטי, כאילו אני לא מסתכל על זה, אני מסתכל על משחקים שהם פחות או יותר קרובים אחד לשני, כאילו, כמה זה all time, 24 פיק, כן, על שני המספרים האלה. אז אפשר לראות, למשל, את זה, טייבלטופ סימולטור, הוא די טוב, אנחנו עושים, אם אנחנו גם אוהבים, היינו רוצים לפתח את הסגנון הזה, אתם יכולים להסתכל פנימה, כאילו, לראות מה הסקריפשוטים, לראות את הגיימפליי וכאלה. אם אתם מעוניינים אז רוצים פלוס, כן? וזהו, וככה, בוא נגיד ככה, במספרים האלה כל משחק שלא תבחרו, אלא אם כן הוא נופל ככה. הוא טוב לכם, כאינדי, כן? אז אני אומר, כאילו, לא משנה מה אתם בוחרים, אנחנו פשוט, העיקר שאתם סגורים, שאתם ממש רוצים לפתח את זה לפי הסקריפשוטים ולפי הגיימפליי, כן? ולוחצים פלוס, כן? ושזה גם לא יהיה מספר נמוך מדי מכל השאר, נגיד, זה יכול להיות מכובד, כן? אבל בואו אנחנו נראה מה יש פה עוד.
מאונטן בלייד, למשל, הנה, אחת הדוגמאות, זה לא ממש אינדי, כן? אתם תסתכלו על משחקים יותר פשוטים כאילו, ותשימו לב שאתם לא מוסיפים להשוואה יש כל מיני מודים למשחקים וכלים בסטים למכירה, אז שימו לב שאתם לא בוחרים את זה. למשל, הנה People Playground, נראה טוב, אני אוהב סוג כזה. Fair Let Loose, זה לא אינדי בכלל. ובוחרים משחק הכי פשוט וגם בסגנון שלכם שאתם אוהבים, לא הולכים על משהו מסובך, כן? אז אני הולך ל-compare, ופה אנחנו ישר רואים שאחד המשחקים שככה נכנס לתמונה זה הכתום, הוא בהתחלה כנראה לא עשו לו פרסום טוב או משהו כזה, פשוט פרסמו אותו בסטים, ואחר כך זה גדל וגדל, והוא נשאר, למרות שהוא נפל בסוף, אבל הוא עדיין, זה כמות נכבדת של השחקנים לאורך זמן, וזה מעניין את האנשים. אז מה זה הכתום הזה? זה ה-People Playground, כן? זה המשחק הזה. אנחנו יכולים לפתוח, לראות מי הפאבלישר. קודם כל, תפתחו אקסל כבר עכשיו. למשחקים שמעניינות, הסגנון שמעניין אתכם, תעתיקו את השם של הפאבלישר, זה אנחנו נשמור לאקסל, זה אנחנו נשמור לצעדים הבאים. ופה אתם יכולים לראות כאילו את הסקרינשוטים, מה המשחק כאילו, כן? אנשים לא אוהבים לאחרונה משחקים מסובכים, הם אוהבים יותר משחקים כאלה כיפים שאפשר להעביר את הזמן, אז קחו את זה בחשבון. וזה המשחק, אם אתם אוהבים את זה, אז וואלה, שימו את זה לרשימה, אבל תמשיכו לחפש, תעשו כמה פעמים השוואות, עד שאתם לא סגורים על משהו שבאמת מצליח. אז זאת אומרת, זה משחק טוב, כן? אז הירוק זה גם מגמה טובה, זה רק עולה ועולה ועולה. יש פה ירידות ועליות, כנראה זה כל מיני איבנטים או פאצ'ים שמשתחררים, אז אנשים נכנסים ומסתכלים. זה דווקא, זה נתון מאוד טוב, כן? אנחנו מסתכלים מה המשחק. זה נקרא Overcooked 2. רואים כאילו מה זה הסגנון הזה ועל מה הוא, ומסתכלים מי הפאבלישר גם ומעתיקים את השם שלו. בנו אותו ביוניטי וכל הנתונים פה, מתי הוא יצא, דברים כאלה. נתון טוב מאוד, ואם אתם לא אוהבים את הסגנון הזה, אז בגדול גם הטייבלטופ סימולטור הזה הוא השתחרר מזמן. הבעייתיות בדבר הזה שהוא רץ כל כך הרבה זמן, הוא למעשה צבר בוא נגיד, את הקומיוניטי שלו, כן? ואני דווקא לא הייתי מסתכל על המשחקים האלה, כי זה כבר כנראה, כי יש לו בייס זה קומיוניטי כאילו שיש לו כבר, הוא צבר לאורך הרבה שנים ואנחנו לא רוצים את זה, ואנחנו יותר מעוניינים ככה שישתחררו ככל שלאחרונה, כן? ובוחרים אותו. אז זאת אומרת, אני הייתי בוחר בכתום והולך איתו, אז תסתכלו תעשו כמה השוואות כאלה. ולמי שעכשיו כבר היה נעול עוד מלפני זה על רעיון מסוים, על סגנון מסוים, הוא כבר אולי אפילו התחיל לפתח, אז אתם נכנסים לסטים DP,
לאותו אתר, אבל רושמים instant search, כן? ואז אתם מגיעים למסך הזה, אתם מפלטרים, למשל, אתם בונים משחק על רכבות או משהו כזה, כן? הטאגים הם מאוד, מאוד ככה, אפשר להגיע ממש לקטגוריה של המשחק שלכם, כן? אז קודם כל זה סינגל פייר, אינדי חשוב לסמן, תלת מימד אתם רוצים, ואתם רוצים ממש לרשום ריינג', כן? ואפילו אולי טרנספורטיישן. לסמן. אפשר לעשות פה אקסקלוד לכל מיני קטגוריות, כאילו, כן, אם אתם לא רוצים, כן. חשוב מאוד לסמן את הגיים, שזה משחק ולא, כי אנחנו יודעים שהסטים מוכר לא רק משחקים, פה אנחנו לא ניגע, פחות משנה למה. והגענו לרשימה הזאת, זה המשחק הכי מצליח, בוא נגיד אינדי, לאחרונה הוא השתחרר, האמת היא נראה לי הוא רק השתחרר. אנחנו רואים איזה סוג זה, המשחק רכבות תלת מימד, דווקא אנחנו רואים שמשחקים על רכבות שהם דווקא בתלת מימד הם יותר מוצלחים מהדו מימד, כאילו מוצלחים בהרבה. אז נכנסים לפה, מה אנחנו רואים? הולכים לצ'ארטס, כן? הולכים וואלה, מקס. הולכים למקס, כאילו, כמה מקסימלית. אנחנו רואים שאין לו הרבה נתונים פה, כי הוא רק יצא, מתי הוא יצא? רק ביולי. לא, במאי 2000. כן, זה יחסית לא מזמן, אבל מה שאנחנו רואים פה, שיש לו, הוא התייצב פה, ויש לו כמות סטבילית של שחקנים. כמובן שזה לא כמות, אם אתם תסתכלו, אתם תגידו, וואלה, זה כמות נמוכה של שחקנים, כן? אבל ככה זה, האינדי שהוא שחרר גם בעצמו והוא לא פאבלישר ודברים כאלה, אז ככה זה נראה. זה נחשב למוצלח לבין האינדי, כי הוא הגיע למשהו יציב, כאילו זה 80 שחקנים ליום זה מכובד, כן? למישהו שחרר משחק, אבל כן, הוא לא הגיע לפה יותר מדי זה, הצלחה, כאילו, כלומר, פה אנחנו הסתכלנו על משחקים, איזה סגנון משחק הוא ויראלי, כאילו, מה השחקנים הכי אוהבים היום, כאילו, אנחנו רואים שזה משחקים פשוטים דווקא הולכים יותר טוב, יש יותר שחקנים, וכנראה זה המגמה, זה כאילו המשחקים ממש ויראליים, כן? כאילו אם אנחנו הולכים לפה, מי הפאבלישר, טים 17, תראו איזה כמה שחקנים. זה היתרון של הפאבלישרים שהם מביאים יחד עם זאת אומרת, הם מביאים לך מלא בייס של השחקנים, כן, שמשחקים במשחק, ואם זה פאבלישר, כאילו אם המשחק הוא מתאים בדיוק למה שפאבלישר מפרסם, כן? אז כן, זה המתכון להצלחה, אבל קחו בחשבון שפאבלישר ייתן לכם אחוז מהמשחק ולא המחיר מלא. ככה כן, קחו את זה בחשבון, אבל עדיין, לדעתי הפאבלישר, הדרך של הפאבלישר יותר טובה מאשר לפתח את זה לבד, וככה העולם גם מכיר את המפתח, ועושים לכם פרסום כמפתח. מקסימום המשחק הבא אתם תעשו לבד, אבל כבר השם שלכם מוכר.
אז הכלי הנוסף שהוא דווקא נותן לנו את התמונה יותר פרטנית לדברים, לכמה משחקים כמה כסף נמכר למשחק ודברים כאלה, הוא נקרא Gamalytics.com, ואנחנו נכנסים, קודם כל אני הולך על מי שכבר היה לו את הרעיון משחק מראש, כן? אז הוא רוצה לבדוק מה הרווח היה ודברים כאלה. אז יש פה את ה-game list, כן? אנחנו בוחרים קודם כל, שימו לב, נגיד אנחנו נלך על הרצף, שיהיה לנו רצף, אנחנו נלך על משחק רכבות, כן? בואו נעשה פה קודם כל train, ונעשה גם חשוב אינדי, ונמיין לפי ה-release date, ואז אנחנו רואים את המשחק הזה, הוא די מוצלח בין כל אלה שהשתחררו לאחרונה, ואפשר לראות כמה עותקים הוא מכר ומה המחיר שלהם, כן? תקפילו את זה, יהיה לכם את הרווח, מינוס כל מיני הוצאות, כמובן על מודלים, אם זה בן אדם אחד היה בונה, אז עדיין הוא הוציא כסף על מישהו הכין לו מודלים, או הוא הוציא כסף על עוד דברים, כאילו אסטים במינוס מה שסטים לוקח ממנו, תפחיתו את זה, זה כאילו, אולי זה יצא לו אולי, לא יודע מה, 3/4 או אפילו חצי. אז אבל כן, אנחנו רואים, וגם אפשר לראות ככה מי היה מוצלח, בוא נגיד ככה, בכל השנים, אנחנו רואים שב-2019 יצא פה משחק Trains Forever, אנחנו, באתר הזה אנחנו יכולים לראות, בגלל שזה חשבון חינמי, כן, אני לא משלם על הפרופלן, זה לא נותן לי יותר מדי אינפורמציה פה, חוץ מהמספר העותקים שנמכרו בחודש האחרון, כי אנחנו רואים שזה עלה, כנראה ה-DLC יצא או משהו כזה, אבל עדיין אנחנו רואים שהמשחק נמכר. מה שאתם יכולים לעשות זה בשביל לראות כמה שחקנים יש בו זמנית עדיין היום וכאלה, אנחנו יכולים פשוט לקחת את השם הזה, כי זה רוב הסיכויים הוא בסטים, כן, ולהעתיק את השם ולהסתכל בסטים כמה שחקנים יש לו כאלה. מה אנחנו אבל רואים בנוסף, שהמשחק הזה הוא AA, קחו בחשבון אם אתם הולכים לפאבלישר, כמו שזה קרה פה, הדבלופר זה אורבן גיימס וזה הפאבלישר, קחו בחשבון שרוב הסיכויים שהקלאס של המשחק יהיה AA במקום אינדי, כי בדרך כלל הפאבלישר נותן לכם את צוות מעצבים, דברים כאלה, יהיה לכם צוות אפילו אולי מתכנתים, אז קחו בחשבון שאתם, למרות שהייתם בפועל אינדי, אבל מצאתם פאבלישר והעלה את זה ל-AA, זה בסדר, זה מקובל. עכשיו רואים מי השקיע, אתם רואים מי המשקיע היה, וכמה משחקים, זה דווקא נתון טוב, זה 30, זה אומר שזה לא משקיע יותר מדי גדול, הוא לא יסנן אתכם. אם אתם באים עם הסוג משחקים שהוא השקיע בעבר, אז או פחות סיכוי שהוא יסנן אתכם והוא יתייחס אליכם, בוא נגיד ככה. זה הניסיון שלי, כן? ופה המשחקים ששוחררו, כן, רואים שיש מכירות טובות, אז יש לו בייס טוב, אז זאת אומרת אם אתם הולכים על משחק רכבות, אז זה הפאבלישר כנראה, למרות שאנחנו נתקדם לשלב הבא, אתם תראו איך לבחור פאבלישרים גם. למי שלא סגור על סגנון משחקים, אז בנוסף
SteamDB, שאז עברנו לפני זה, אפשר להסתכל על העמודה, גם על ה-Generals and Tags בגמליטיקס, כן? וקודם כל בוחרים את השנה, בוא נגיד, לא יודע, 25 ינואר, כן? וטאגס זה אינדי, חשוב. ואז יש לנו תמונה הכללית ביותר, אבל זה ייתן לנו את הסגנון, בוא נגיד ככה, הראשי שאנחנו יכולים להתבסס עליו, כן? זאת אומרת, אתם קודם כל ממיינים על כמות המשחקים שיש, והקטע הוא להסתכל על כמות המשחקים, ככל שיהיה פחות נמוך, כלומר ה-value, ככל שפחות נמוך יותר טוב, וה-average revenue, ככל שיותר גבוה יותר טוב, כאילו, כלומר, אנחנו יכולים, ככל שכאילו העמודה הזאת היא יותר נמוכה והעמודה הזאת יותר גבוהה, ככה המשחק יותר מוצלח. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים ב-Adventure וה-Casual, יש פה מלא משחקים וה-Revenue הוא נמוך. זאת אומרת, יש מלא משחקים מאוד זולים, זה לא הכיוון שלנו. אז מה אפשר לראות? שה-average revenue במשחקים strategy, למשל, לאחרונה, הוא בין הגבוהים, זאת אומרת, הוא הכי גבוה, אפשר להגיד הכי גבוה, כי אלה אנחנו לא לוקחים, early access זה קטגוריות שאנחנו מתעלמים מהן, אולי רייסינג, אבל אפשר לראות שהסטרטג'י לאחרונה, ה-average revenue שלו הוא הכי גבוה ועם הכי פחות משחקים שהוציאו, זאת אומרת, יש הרבה יותר סיכוי להרוויח, בוא נגיד ככה. במקום השני זה RPG, וסימולציה במקום שלישי. אז אפשר להבין זה שלושת הקטגוריות, זאת אומרת Strategy וסימוליישן ו-RPG, זה מה שהולך היום. וזהו, ואתם יכולים לבחור אחד מהשניים, אתם לא תטעו אף פעם. אז הגענו לשלב של בחירת, בוא נגיד, לרשימת הפאבלישרים, כן? הרי אתם זוכרים, כבר אמרתי לכם בשלבים הקודמים להוסיף פאבלישר לאקסל, אז פה אנחנו ממשיכים עם אותו אקסל, אפשר להוסיף את הפאבלישר, פשוט הכלי יותר נוח. אז אתם בוחרים פה, קודם כל זה באותות על גמליטיקס, כן, הולכים לפאבלישר ליסט, בוחרים פה אינדי ו-AA, ומה העמודות שאנחנו מסתכלים? קודם כל, מה מספר המשחקים, זאת אומרת, ממיינים על המשחק, כמות המשחקים שהם הוציאו. אני הייתי מציע ללכת על משהו בסביבות 60, כי ככה יש לכם יותר סיכוי למימון וגם אפשר לראות יותר, זאת אומרת, הפאבלישר הוא יותר, בוא נגיד ככה, יש סיכוי שישים לב על מה ששלחתם לו. אז זאת אומרת, פה זה מספר מכובד, 60, כן? חשוב לציין שזה אינדי. ואם אתם נגיד, יש לכם משחק או אקשן או אדוונצ'ר, אתם מסתכלים מי השקיע הכי הרבה, אנחנו מגיעים הנה פה למשל, הגענו ל-62% זה כאילו אקשן, אנחנו הולכים וזה נקרא איזשהו 505 גיימס, ואז אנחנו מסתכלים מה סוג המשחקים,
זאת אומרת איזה משחקים, זאת אומרת אם הסגנון הוא דומה לסגנון שלנו, כן? אז אפשר לראות כאילו איזה משחקים זה הוציא בעבר. דווקא משחקים מאוד מאוד טובים. זאת אומרת, תראו מה הסגנון של המשחקים שהוא השקיע, ואתם תבינו אם זה מתאים גם לסגנון שלכם, אבל כן, זאת השיטה. ואז אתם ככה אוספים את כל הפאבלישרים האלה שהם אחוז הכי גבוה עם אחוז הכי גבוה בקטגוריה שלכם, כן? וחשוב לציין שה-revenue, זאת אומרת, ה-revenue יהיה, בואו נראה לכם רגע. מספר השחקנים, מספר המשחקים. שה-revenue יהיה מעל לפחות 20 מיליון, עם 60 משחקים ומשהו ומעל, בוא נגיד ככה, 20 מיליון זה ממש נמוך, כן? אבל נגיד 40 מיליון זה כבר מכובד מאוד. ואם אנחנו מסתכלים, אז אנחנו רואים שה-500 גיימס, אז יש לו, הנה הסתכלו, ה-revenue הוא פשוט מטורף. כאילו, זה פשוט יוצא מן הכלל, כן? זה פאבלישר שהוא משקיע כאילו במשחקים, הוא יודע לבחור, אז כן, למרות שיש לו גם משחקים פשוטים, אז זה פאבלישר טוב, ואיך יודעים שהוא גם טוב? יש לו גם אחוז ה-in-house מאוד קטן. זאת אומרת, הוא יותר משקיע באנשים מאשר הוא מפתח לבד. וכל מיני כאלה פה, הנה 90-100%, זאת אומרת, זה כאילו, הוא נחשב פאבלישר, הוא עושה הכל in-house. אז זהו, וככה אתם בוחרים את הפאבלישרים, כן? עם ה-revenue לפחות מעל 40, בוא נגיד ככה, 33 זה גם בסדר, הנה יש לו in-house זה 0, במה הוא משקיע יותר? 100% בסטרטג'י, בבקשה. וזהו, אתם נכנסים, מסתכלים מה המשחק, אם זה דומה למה שאתם רוצים, וככה מוסיפים את זה לאקסל. ואם כבר אני משתף את המסך, אני אראה לכם שתי חנויות לאסטים חינמיים, כן, שאתם יכולים להשתמש, לעשות בלוקים למשחק שלכם, כן, משהו, אפילו אם זה פלייסהולדרים כאלה, משהו שיהיה לכם על ההתחלה. אז הראשון זה ארקני, NL, כן. יש פה כל מיני אסטים מודולריים שאתם יכולים לבנות שלבים, דברים כאלה, כל מיני עצים ומכוניות, מה שאתם רוצים, גם לתלת מימד וגם לדו מימד. והאתר השני זה itch.io, כן? אתם הולכים מצד שמאל ל-Game Assets, וכאן אותו דבר, אתם מחפשים על הטאג, למשל House, ויש פה אסטים חינמיים וגם בתשלום, אבל תשלום נמוך. כן. הצעד השלישי הוא לגשת לבניית אב טיפוס, פרוטוטייפ, אבל שנייה אחת לפני שאנחנו ממשיכים, אם לא מצאתם אף פאבלישר שהשקיע לאחרונה בדיוק בסגנון שלכם, או דומה לו, אז אני אגיד לכם משהו שקצת קשה לשמוע, תשקלו לשנות את הכיוון ולבחור סוג אחר, חבל לעבוד חודשים על משהו שאף אחד לא ירצה לממן, אבל אם אתם בכל זאת חייבים לבנות דווקא את הסוג הזה, לכו על זה.
אז מצאנו פאבלישרים, טוב ויפה, מתחילים לבנות, אבל איך בונים אב טיפוס בלי להיתקע עליו חודשים? קודם כל תזכרו את המטרה, אנחנו לא בונים משחק מלא, אנחנו בונים משהו קטן שמוכיח את עצמו, שהוא כיף לשחק. דבר ראשון שצריך, הוא מנוע לבנות בו את האב טיפוס. אני לא אכנס עכשיו לאיזה מנוע לבחור, אז זה נושא שלם בפני עצמו ונצלול עליו בסרטונים הבאים. דבר שני, תתחילו מהצורה הכי גולמית, מה שנקרא גריי בוקס, במקום להשקיע שבועות בגרפיקה, תשתמשו בריבועים, עיגולים, בלוקים, אפורים, תבנו קודם כל מכניקה עצמה, גרפיקה יכולה להמתין, קודם כל שהמשחק ירגיש טוב ביד, כן? דבר שלישי, אל תבנו הכל מאפס, יש המון חבילות אסטים חינמיים ומעולים, כמו קני וגם תבניות, הן מוכנות לג'אנרים שלמים בתוך המנועים. קחו תבניות של פלטפורמר או משחק מבט על ותבנו עליו במקום להתחיל מדף ריק. אז בסוף מה האב טיפוס צריך לכלול? זה מסמך אפיון מסודר של המשחק ומשהו שעובד, כן? לא משחק מלא, לא גרפיקה מטורפת, אבל 1, 2 או 3 מכניקות שמרגישות כיף לשחק. תנו לעצמכם דדליין, חודש, 3, או כדי לא להיתקע על זה לנצח. הגענו לצעד הרביעי והאחרון, יש לכם רעיון ויש לכם אב טיפוס שעובד, ועכשיו אנחנו כותבים מכתב פנייה. אתם יושבים וכותבים אותו, סופר מושקע, קצר ומקצועי. ולמי שולחים אותו, נכון, לאותם מפיצים מהאקסל שהכנתם בצד, המטרה שלכם היא להראות להם ורצו לצרף איזה סרטון קצר של משחקיות, למה המשחק ספציפי שלכם תפור על הפורטפוליו שלכם. זהו חברים, זו השיטה, זה דורש קצת עבודת מחקר והרבה התמדה, אבל ככה נכנסים לתחום כמו המקצוענים, ואם אהבתם את הסרטון, הוא עזר לכם, תנו לייק למטה, אל תשכחו להירשם לערוץ כדי שלא תפספסו את הסרטון הבא, ותכתבו לי בתגובות איזה סוג משחק אתם מפתחים עכשיו, ואני קורא הכל, ויאללה, ליצור, לכו ליצור, ונתראה בסרטון הבא.